אנחנו נמשיך בפעילות שלנו, אנחנו מאוד מאמינים בה מבחינתנו, זה בליבת העסקים שלנו, אנחנו גאים על כך ואנחנו גאים בכם, ובאמת שוב תודה רבה לכל אחד ואחת מכם, שיהיה המשך יום נפלא. השותף הקהילתי של מפעל מקס ברן בבית שמש הוא חוות המשקם. לפני שנתיים וחצי התחלנו שותפות יוצאת דופן, שבמסגרתה אנחנו בעצם מעסיקים בתוך המפעל שלנו, עובדים של חוות המשקם, שמגיעים בעצם כל בוקר למקום העבודה, שזה אצלנו במפעל, ועושים עבודות אריזה במחלקת אריזה. הם בעצם עובדים כמו שאר העובדים שלנו, עובדים מן המניין. השותפות הזאת גרמה לנו להרגיש נתינה שהיא מסוג אחר. העובדה שהשותפות הזאת מתקיימת יום-יום במספר שעות רב מאפשרת לנו ונותנת לנו את החוויה של לקבל את האחר במובנים הכי בסיסיים. חברת המשקם היא חברה שמתמחה בשיקום מקצועי תעסוקתי של אנשים עם מוגבלויות. אנחנו משקמים ומעסיקים 2,700 עובדים עם מוגבלויות, המסגרת היא מסגרת רב נכותית, כשהרעיון המרכזי זה הנושא של עולם העבודה. זה משהו שאי אפשר בכלל לקמת אותו בכסף, וזה הערך המוסף הכי גדול. והיום אנחנו כבר לא מדברים במושגים של אנחנו והם, היום זה אנחנו. אנחנו מדברים על עבודה שהיא באה ממקום של הזדמנות, לא ממקום של מסכנות ולא ממקום של רחמנות. מפחתנו המטרה היא להרחיב את מעגל התעסוקה ולהרחיב את המודל הזה למפעלים נוספים. אני חושב שהמודל של השיתוף פעולה עם מקס ברנר, שהתחיל לפני כשנתיים וחצי, הוא בהחלט מודל חדשני של אחריות חברתית או אחריות קהילתית. המעורבות הקהילתית שלנו, החברתית שלנו, היא בעצם מועדון קידום נוער באקו. אנחנו בעצם ביחד כצוות במחלבה, לקחנו את הילדים האלה ואנחנו אימצנו אותם, הם עובדים אצלנו 3 פעמים בשבוע. והמטרה השנייה בעצם זה התרומה של חברת שטראוס בקהילה, שבעצם לוקחת את הפרויקט הזה, את התלמידים האלה. המטרה הראשונה זה בעצם לקחת את הילדים במקום שהם נמצאים בו היום, לקדם אותם, להכניס אותם למערך העבודה ובכלל להכין אותם לחיים. והמטרה השנייה בעצם זה התרומה של חברת שטראוס בקהילה, שבעצם לוקחת את הפרויקט הזה, את התלמידים האלה. וככה היא תורמת לקהילה. חשוב מאוד לציין שאנחנו מקבלים רוח גבית מאוד מאוד טובה מהנהלת המחלבה, שזה חלק מתוך האמביציה והרצון של כולנו בעצם לקחת את הפרויקט הזה עוד צעד אחד קדימה. במחלבה הם נקלטו מאוד יפה, החונכים שלהם, יש ביניהם דינמיקה מדהימה, התלמידים מאוד נהנים בעבודה, נותנים להם את ההרגשה כמשפחה, ומקשיבים להם ועוזרים להם ותומכים ומנסים באמת לתת להם מקום טוב. אני חושבת שגם אנחנו לומדים מהתהליך הזה וזה מעצים אותנו. יש לנו תלמיד שעובד במחלקת חומרי גלם שאי אפשר להבדיל בינו לבין העובדים, הוא ממש עושה את העבודה כמו כולם. תפעול המלוכים בשער הנגב בשנתיים האחרונות עובד עם נוער בסיכון, מועדונית לנוער בסיכון קרן אור בסדרות. באים להתנדב, העובדים באים עם החולצות ויודעים שזה משטרות, ובאים לילדים ככה לעשות איתם פעילות או לעשות איזושהי משימה של נתינה, זה מעצים אותם מאוד. זה נותן להם איזושהי חוסן כזה שאני שווה, הנה באים אליי, נותנים לי, אני על המפה, מתייחסים אליי, אני כמו כולם. אז אני חושבת שזה נותן את הלכידות, את השוויון. בעתיד הרחוק אנחנו רוצים דווקא, היינו רוצים לראות שאנחנו משתלבים בהרבה יותר מהפעילויות שלהם, הרבה יותר מעורבים גם בקטע של הלמידה שלהם. יש לנו אנשים עם הרבה מאוד חוזקות. זה מלחד את כולם, כולם נמצאים, כולם באים, הם יודעים שזה יום גדול שסטראפ מגיעים. את הגמול שלנו? קיבלנו בצורת פלקט ענקי. שטראוס זה אהבה, אז מי צריך יותר מזה?